אני אמורה להגיד לך את השם? שם של הזמר. דרייק, נכון, כן. אוקיי, סבבה, אני אתן לך את זה. ושהיא לא תעזור לי פעם הבאה. ביונסה. ביונסה. ולא זכית. איזה באסה! היית קרובה אבל. מי זאת? קרדי בי. אני לא יודעת. עוד הזדמנות? שמע, אני מהשכונה, אני שומעת אייל גולן. גם את השיר הזה שומעים בשכונה. סנופ דוג. סנופ דוג. טוב, עכשיו זכית ב-20 שקל. אוקיי. עכשיו יש לך אופציה. אם את רוצה לשמוע עוד שיר, לזהות אותו, להעלות את זה ל-50. אנחנו נפרוש בשיא. אתה יודע שאנו זוכים? תודה רבה. עד הפעם הבאה. Thank you, איזה כיף.